תודה רבה לך, שמעון. כמעט וינה, אנחנו מירושלים הבירה, המשדר המרכזי. אנחנו מתחילים. ערב טוב לכם ושבוע טוב, אנחנו כאן עם המשדר המרכזי עד השעה 9, מיד נהיה עם עדכוני התפשטות נגיף הקורונה, אבל אנחנו פותחים עם אזעקות צבע אדום שנשמעו לפני כחצי שעה בשדות נגב, שתי רקטות התפוצצו בשטחים פתוחים, לא דווח על נפגעים. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אנחנו עם העדכון שלך, קובי. כן, ליטל, לכן לפני כחצי שעה אנחנו מדברים על שתי רקטות שמשוגרות משטח רצועת עזה לעבר שטח ישראל, נוחתות, כפי שאמרת, בשטח פתוח, ואנחנו עדים לכך שזה לא הפעם הראשונה בימים האחרונים. התגברות הירי הזה מכיוון רצועת עזה מלמדת לפי גורמי מודיעין בצה"ל גם על האיתות האיראני לאמור לפעילים שלהם צאו ופעלו, גם על התסכול המתמשך והולך בקרב תושבי רצועת עזה והחמאס על חוסר ההתקדמות במשא ומתן, וגם על עצם העובדה שלראשונה היום אנחנו מדברים על כך שישנה עלייה משמעותית ביותר באחוז המתאבדים ברצועת עזה על רקע המשבר הכלכלי והקורונה. מי שרוצה להסיט שם את תשומת הלב, בכל מקרה אירוע שמסתיים בלא נזק ולא נפגעים, אני מניח שעוד הלילה אנחנו נשמע את תגובת צה"ל. קובי, תודה רבה. אנחנו נשוב אליך בהמשך לעוד עדכונים. עכשיו אנחנו עם עדכוני נגיף הקורונה. ביממה האחרונה התגלו 803 חולים חדשים. מספר החולים במצב קשה עומד על 86, שמתוכם 29 מונשמים. בתום דיון סוער בוועדת הקורונה היום אושר כי החל ממחר תוגבל הנוכחות בחתונות, ברים ומועדונים ל-50 איש. סגן שר הבריאות יואב קיש הזהיר היום בוועדה כי ישראל מצויה בגל שני של תחלואה בקורונה והוא קשה יותר מהראשון, כך לדבריו. הלל ביטון רוזן, אנחנו עם תמונת המצב שלך נכון לשעה זו, אפשר להגיד שאם ישראל תמשיך בקצב הזה, לא יהיה מנוס מלהיכנס לסגר נוסף. אני, לדעתי, לא, אין מנוס כבר עכשיו מלהיכנס לסגר נוסף. הנתונים המדהיגים מדברים בעד עצמם, ואת הדברים החמורים שקורים ממש עכשיו, אנחנו נראה את השלכותיהם בעוד מספר שבועות. דוח אמן שפורסם לפני כשבועיים וחזה כ-1,000 נדבקים ביום, הקדים את זמנו בלפחות שבועיים, הוא חזה את זה לקראת סוף יולי, והנה אנחנו באמצע יולי, והתחזיות הן פשוט קודרות. רק אתמול 806 מאומתים, היום 100 מחצות בלבד, פורסם עדכני לשעה 6 בערב, קרוב ל-600 מאומתים, הקצב הוא ברור, מספר הבדיקות שחוזרות חיוביות פשוט גבוה, יתרה מכך גם מספר החולים קשה גבוה, והיום בתוך קבינט הקורונה תחזיות ל-300 חולים כבר תוך בין שבוע לשבועיים, וגם ככה מצב המונשמים. כמו שאמרת, החל ממחר 50 אנשים בלבד במקומות הבילוי ובאולמות האירועים. Mm-hmm. הגבלות בים, בפארקים, במסעדות, עדיין לא הוחלט סופית לגבי המסעדות, אבל כנראה שגם שם לא יהיה מנוס. ראש הממשלה מחר מכנס שוב ישיבת ממשלה, שוב את קבינט הקורונה, וככל הנראה לפי הנתונים הללו, אנחנו צפויים לחזור להגבלות חמורות. חשוב לציין, כשהוטל סגר לראשונה במדינת ישראל ב-20 למרץ, היו כ-700 חולים מאומתים וכ-280 מאושפזים, מתוכם 23 קשים. היום אנחנו נמצאים במצב חמור הרבה יותר, ועדיין לא הולכים לסגר. היום אנחנו עם 11,500 חולים במדינת ישראל. כמובן שיש גם בלגן עם איכוני השב"כ, כן. משהו שכן חשוב לדבר ולהוסיף. איכוני השב"כ ששולחים ישראלים רבים לבידוד שלא לצורך. עשרות אלפי ישראלים, תוך קצת יותר משלושה ימים, איכוני השב"כ החלו לפעול כבר ביום רביעי, למרות שהחוק עבר רק ביום חמישי. והרבה באמת אזרחים אומרים, באותו שעה שנשלחה אליי ההודעה והתאריך, הייתי בכלל לבד בבית, הייתי לבד ברכב ולא במקום שצוין, אבל יחד עם זאת, עשרות אלפים כן נכנסו לבידוד, וכנראה באמת עקב מגע עם חולי קורונה מאומת, ועל כן באמת נשאלת השאלה, האם לא מדובר במחדל, שאותם איכונים לא היו בכל החודש וחצי האחרונים, שחשבנו שכבר אחרינו המבול, והנה אנחנו בסיוע, כן. של גל שני שצפוי להיות חמור הרבה יותר מהגל הראשון. הלל, תודה רבה על העדכון הזה, תודה.
כאמור, החל ממחר תוגבל הנוכחות בחתונות, ברים ומועדונים ל-50 איש. ארז צדוק, פרשננו לענייני כלכלה, עוד מכה שנוחתת על ראשיהם של בעלי העסקים. ארז? כן, אנחנו נהיה מיד עם ארז פרשננו. אנחנו עוברים לעניין הבא, אחרי שבשבוע שעבר הכריזה הרשות הפלסטינית על סגר כללי בעקבות העלייה בנתוני התחלואה בקורונה. המספרים ממשיכים לעלות, 2,700 נדבקים רק בעיר חברון. ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, תמונת המצב שלך נכון לשעה הזו. ערב טוב, נתונים קשים מאוד ברשות הפלסטינית. מחוז חברון, אם ימשיך ככה, צועד לקטסטרופה. מספר החולים הפעילים ביחס ללפני שבועיים גדל פי 17. הרשות עומדת כעת עם 3,783 חולים פעילים. כפי שאמרת, 2,750 בחברון לבד. שלשום עלה מספר החולים בלילה אחד ב-600, הלילה הוא עלה ב-412, מספר המתים עומד על 20. מה שמדאיג את הרשות כרגע זה חלקם של הצעירים. כ-406 מהחולים הם ילדים מתחת לגיל 9, מדהים. 994 הם מתחת לגיל 18. הרשות הפלסטינית גם רושמת 50 רופאים ואנשי צוות רפואה שנדבקו. הסגר כרגע הוא מוטל עד מחר, ייתכן שהוא יארך. מחוז חברון, אמרנו, מושך את עיקר תשומת הלב. כשאפשר לומר ש-80% מהנדבקים ברשות הפלסטינית חברונים. למעשה נמצאים בחברון. נכון מאוד. בואו נראה דיווח של רשת טלוויזיה ערבית, ולאחר מכן נתייחס לשאר הדברים, איך הרשות תתמודד עם הגל שמתקרב. בענו לחליל ליום, تسجل أكثر من نيويورك في الولايات المتحدة الأمريكية نسبة وتناسب بعدد السكان اليوم بتنا نسمع عن مئات الإصابات بشكل شبه يومي في الخليل وأن الشخص الواحد ينقل العدوى لثلاثة أشخاص وهؤلاء الثلاثة ينقلون إلى 9 أشخاص وأصبحت الأمور متشعبة جدا وأن الوضع خرج عن السيطرة في محافظة الخليل على وجه الخصوص قبل قليل أعلن عن 208 إصابات بينها 185 إصابة ومع ساعات الصباح أعلن عن حالتين وفاة في الخليل وهناك أكثر من حالة وضعها حرج ومشبوكة على جهاز التنفس الاصطناعي الخليل مغلقة منذ حوالي 4 أيام وهذا يستمر حتى مساء يوم الاثنين حسب قرار الحكومة الفلسطينية قبل قليل حاولنا الدخول إلى مقر محافظ محافظة الخليل لم يسمح لنا كصحفيين بالدخول إلى مقر المحافظة وهناك 5 صحفيين כן, ברוך, אני חייבת לשאול אותך, הפלסטינים עדיין נכנסים לעבוד בישראל? מה תמונת המצב נכון לשעה זו? מעל 80,000 פלסטינים נמצאים עדיין בישראל. כשהם יצאו בפעם האחרונה, זה היה למשך 14 עד 21 יום, כדי שלא יחזרו לתוך שטחי הרשות הפלסטינית. אבל פועלים נמצאים אכן בישראל. חלקם של החברונים בשוק העבודה בישראל, כמו בשוק המסחר בישראל, הוא מהגדולים ביותר. מחוז חברון הוא קרוב למיליון נפש. לא צריך להקל ראש באסון הזה שמתרגש על חברון. מספר אירועים חמורים קורים בעיר. אתמול נאלץ אדם לילד את אשתו בפתח בית החולים בחברון, משום שהרופאים מסרבים לגעת בה כי היא נגועה בקורונה. יום קודם לכן הם הובנה נפטרים במספר שעות זה אחר זו. וחברון באמת, כמו שהגדירה אותו שרת הבריאות הפלסטינית, יצאה מתחת לשליטה. הרשות תגברה את חברון למעלה מ-120 מיטות, אבל בסך הכל מערך הרפואה הפלסטיני לא יכול לעמוד בקצב התחלואה הגובר. נציין שבניגוד לגל הראשון, הגל הזה שהוא הרבה יותר חמור, הרשות הפלסטינית מסרבת לתאם או לקבל סיוע ישראלי, לאור הסיבות המדיניות הפוליטיות. לא בטוח שהרשות תוכל לשרוד את הגל הזה לבדה. כבר כעת מדווחים לנו מחברון שהמעברים בין השטח הפלסטיני של חברון לשטח בשליטה ישראלית הולך ונסגר. הסיבות ברורות למה. כן, בהחלט התפרצות של ממש גם שם, ברוך, תודה. כאמור, כמו שאמרנו, החל ממחר תוגבל הנוכחות בחתונות, ברים ומועדונים. אנחנו רוצים לחזור אליך, ארז צדוק, פרשננו לענייני כלכלה. אם תוכל להסביר לנו מה המשמעות של הדבר הזה לבעלי העסקים, לאותם בעלי אולמות אירועים ומסעדות. וואי, וואי. האמת, ראיתי אותך במציאה אחרי... ארז, אתה שומע אותנו? ארז? אוקיי, אין לנו את ארז הלל. אנחנו רוצים לקבל עדכון ממך. כאמור, דיברנו על הסיכוי שהמשק יחזור להיות סגור.
עד כמה יקבלו למעשה החלטה שוב לקחת צעד אחורה ולהטיל את אותן מגבלות שיצעידו את הכלכלה שלנו למעשה אחורה? כן, אז למעשה יש איזושהי גישה רווחת, לפחות בקרב אזרחי ישראל שהם בעלי עסקים שנוגעים בדבר הזה, שאומרת שסגר למעשה זה מה שמקשה על המשק. אנחנו נמצאים כבר כחודשיים מאז אותו נאום בתחילת חודש מאי, שנתניהו בעצם החזיר את המשק לפעילות, והמשבר הכלכלי, אני לא יודע אם להגיד מעמיק, אבל הוא עדיין נמצא בשלו. זאת אומרת שעדיין יש לנו 21% מובטלים במדינת ישראל, עדיין עסקים לא מצליחים בעצם לחזור למה שהיה לפני משבר הקורונה. אז באמת אנחנו באנו והסתכלנו על מספר נתונים שבדקו מדינות למשל כמו יפן, שוודיה, קוריאה, שם לא היה סגר, ואנחנו רואים שלעומת מדינות כמו איטליה, ספרד, ארצות הברית שכן הטילו סגר וישראל, גם שם יש משבר כלכלי כמעט כמו שהיה במדינות שכן היה סגר. אבל מה שהנתון שאנחנו כן צריכים לשים לב אליו, שמדינה למשל כמו ספרד ואיטליה, שהיו שם אלפי מתים, היום יש אפס נדבקים בשתי המדינות הללו, אבל מה שכן יש, זה חזרה במלוא עוצמתה של הכלכלה במדינה, מה שבאמת מאפשרת למדינות האלה לחזור בצורה מיטבית, ולא כמו אצלנו, כן. צעד קדימה, 20 אחורה. תודה רבה, הלל. אנחנו נעדכן שיש עכשיו שוב התראות צבע אדום בעוטף עזה, אזעקה כרגע בשער הנגב. אנחנו מיד נבקש להתעדכן עם קובי פינקלר בעניינים הללו. אנחנו רוצים בינתיים לעבור אליך, פרופסור רן ניר פז, מומחה למחלות זיהומיות, בית החולים הדסה. שלום, ערב טוב. ערב טוב. בשלושה ימים, כאמור, אנחנו עם הידבקות של יותר חולים קשים מבכל חודש מאי. איך אתה מסביר את העלייה הגדולה הזו במספרי התחלואה? תראי, להסביר אני חושב שזה מורכב, אבל אנחנו נמצאים בגל שני. אנחנו אחת מהמדינות הראשונות בעולם שחטפה את הגל השני, אבל אפשר לראות אותו בלא מעט מדינות בעולם. אפשר לראות את זה ביפן, יש עלייה משמעותית, במדינות, בחלק מהמדינות באירופה יש התחלה של עלייה שוב, לדוגמה בצרפת יש איזושהי עלייה. אני חושב שהפתיחה מאוד מהירה אצלנו, היא הקפדה שלנו, האנשים לעתים על הכללים, והחלק השני כמובן זה החלק של השלטון, שאין לנו בעצם מנגנון של בריאות הציבור, מעובה וטוב בישראל, ואנחנו משלמים את המחירים הללו. כשכל הזמן מדברים על נתוני החולים הקשים והמונשמים שיחסית יציבים, אבל מה שהרבה אנשים לא מבינים היא העובדה ש30% מהחולים הקשים הם למעשה מתחת לגיל 60. תראי, הנתונים הם לא יציבים, יש פשוט עיכוב, אנחנו מכירים את זה בקורונה בין ה... כמות עליית החולים עד כמות עליית החולים הקשים, אבל אנחנו רואים את זה בעצם מסוף שבוע שעבר, שקצב העלייה בחולים הקשים עוקב לגמרי בקצב ההכפלה שלו את כמות החולים הכוללת. אנחנו בקצב הכפלה של חולים קשים סביב 7-8 ימים, שזה די דומה למה שקורה באוכלוסייה הכוללת, אז נעשה את החשבונות. אנחנו יודעים שכמות החולים הקשים היא סדר גודל שנניח 2% מכלל החולים, נעשה את החשבון, נגיע למספרים. כשלמעשה בגל הראשון הממשלה קיבלה לא מעט מחמאות על התפקוד ועל הדרך שבה היא ניהלה את המשבר, איפה להערכתך היא טעתה בדרך שהגענו עד עכשיו, לאן שאנחנו עכשיו? אני לא יודע אם להגיד טעות, זה המילה הנכונה. בוודאות, בגל הראשון בוצע סגר מאוד מאוד אגרסיבי, שאולי היה טיפה יותר ממה שצריך, או הרבה יותר ממה שצריך, אבל הוא נתן את התוצאות שלו, אבל לא השכלנו להשתמש בזמן שקנינו בהתפרצות ההיא, על מנת לעבות ולתקן את כל אותם דברים שחסרים. אין לנו, אז לא היה מנגנון בדיקות שהתחילו לעשות אותו רק לאחרונה, אבל לא פיצו עם חקירות אפידמיולוגיות וריבוד של אמצעים טכנולוגיים, לדוגמה, כרגע משתמשים באמצעים של השב"כ, יש את המגן 2 שהיכולות שלו הרבה יותר טובות מהיכולות של איכוני השב"כ, והיכולת למחשב את החקירות, כל אלה ביחד היו נותנים לנו כלים הרבה יותר טובים,
ואולי היינו מצליחים להישאר באותו מקום. כן, פרופסור, אנחנו פשוט חייבים לעבור לעדכונים הביטחוניים, אז לצערי אנחנו ננסה אולי להמשיך איתך בהמשך, פרופסור רן ניר פז, המומחה למחלות זיהומיות, בית החולים הדסה, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה ושיהיה לילה טוב לכולם. תודה רבה, קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אנחנו עם העדכון שלך על הירי בעזה, קובי. כן, אז בפתח המהדורה דיברנו על שתי רקטות שנורו משטח רצועת עזה לעבר שטח ישראל, ובדקות האחרונות שוב ארבעה שיגורים מתוך רצועת עזה לעבר שטח ישראל. לפי הדיווחים, לפחות כיפת ברזל מיירטת תחת הרקטות. בהחלט הסלמה שם. לא היה אירוע כזה במשך כמה וכמה שבועות טובים, כאשר שש רקטות נורות בפרק זמן כל כך קצר, שתיים מהם כאמור לפני כשעה, אחת עוד ארבע לפני כמה וכמה דקות. במערכת הביטחון לומדים את האירוע הזה. כאמור, הדיווחים הם שאין ברוך השם באירוע הזה נזקים או נפגעים, אבל בהחלט אירוע משמעותי בגבול ישראל רצועת עזה. כן, קובי, תודה. אנחנו נוסיף להתעדכן איתך בהמשך. אנחנו רוצים לעבור עכשיו לעימותים האלימים ביהודה ושומרון. כאמור, עימותים בין מתיישבי יהודה ושומרון לפלסטינים. כתבתנו לענייני התיישבות, יפעת אריאלי, אנחנו עם העדכון שלך. יפעת? ערב טוב, ליטל. כן, היום ארבעה פצועים ישראלים, פצוע אחד ערבי ישראלי באימות ליד הכפר בידיה שבשומרון. היהודים טוענים שמדובר באימות שקרה בתוך שטחים שנרכשו כדת וכדין, ולמעשה מדברים על ניסיון של לינץ'. הערבים מצד שני, שוחחתי עם הבן של הפצוע הערבי, טוענים שהערבי הישראלי מחזיק בשטח שנמצא ליד הכפר והוא איבד את השטח שלו. מהמשטרה נמסר שהאירוע הזה בחקירה. בסופו של יום כרגע הפצועים הישראלים, היהודים, פצועים במצב קל, הערבי פצוע במצב בינוני ולא ניתן כרגע לחקור אותו. המשטרה עדיין לא יכולה לומר לנו מה בדיוק קרה שם, מי התחיל ומי באמת צודק באימות הזה, אבל התוצאה הלא פשוטה שלו היא ארבעה פצועים יהודים ופצוע אחד בינוני ערבי ישראלי. אני מאוד מקווה שנוכל קודם כל לאחל בריאות כמובן לכל הפצועים. יוסי דגן, ראש מועצה אזורית שומרון, אמר היום שמדובר בניסיון של לינץ', שבמידה ולא היה שם אדם חמוש שירה בערבי, האירוע הזה היה נגמר בשבעה גופות. אנחנו לא יודעים באמת מה הייתה התוצאה, אנחנו נמתין לסיום החקירה המשטרתית. מחזירה לך את השידור, ליטל. כן, יפעת אריאלי, תודה רבה לך על העדכון הזה, תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה ננסה להבין למה שיעור ההתאבדויות בעזה ממשיך לעלות, וגם נקפוץ לסין לדבר עם הישראלים שגרים שם בסין, שיסבירו לנו איך זה ששם הצליחו להשתלט על התפרצות הקורונה, ובישראל לא. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, ועכשיו אנחנו לעניין הבא. עזה בקריסה, שיעור ההתאבדויות בנסיקה, הגירה ואבטלה מחפירה. ברוך ידיד, אנחנו חוזרים אליך, אתה מביא אלינו את הנתונים העצובים הללו מהרצועה. עגומים מאוד, ההידרדרות בעזה נמשכת. תמיד כשאנחנו חושבים שהגענו לתחתית, אז עזה מפתיעה. סוף השבוע האחרון לבדו, ארבעה מקרי התאבדות של צעירים בשנות ה-20 לחייהם, ועוד ניסיון אחד שלא הצליח. אחד הבולטים שבמתאבדים, סלימן אג'ורי, אחד ממובילי המחאה נגד החמאס, מחאה תחת השם בידנן איש, רוצים לחיות, לפני כשנה, מחאה שדוקעה ביד קשה, הוא התאבד באמצעות ירייה בראשו, אחרים או שהציתו את עצמם או שקפצו מבניינים גבוהים. שיש משהו קצת תמוע במי שמתנגד למשטר העזתי ומוצא את מותו בהתאבדות. כלומר, נכון. חייבים להרים גבה בעניין הזה. נכון, מתוך 60 מקרים בארבעת החודשים האחרונים שהוגדרו בעזה כסיבת המוות לא ברורה, סיבת המוות עלומה, מתוך 60 מקרים, 3-5 יצאו מתאי הכלא של החמאס, מרצפי העינויים, והתאבדו. אחרים זה תוצאה או מלחץ שהופעל על ידי חמאס עליהם, כמו במחאת בידנן איש,
או על פי הנתונים שמגיעים מעזה, זה נובע ממצב כלכלי-חברתי עגום, לחץ נפשי, מספר נשים התאבדו, צריך לומר, על רקע בעיות משפחתיות, כולם צעירים לחלוטין, עד גילאי ה-30. ברצועת עזה מנסים אנשי דת באחרונה לדבר לליבם של הצעירים, ללא הצלחה. אחד מאנשי הדת אמר, מה אני יכול להגיד לצעירים האלה? הם מתאבדים פעם אחת, הם נטבחים בערך 1,000 פעמים עד שהם מגיעים לגיל 20. החזית העממית והחזית הדמוקרטית, צריך לציין, מטילים את האשמה על החמאס, לצד הלחצים הכלכליים חברתיים, הם מאשימים את חמאס שאינה מטפלת בעניינים האלה. לזה צריך להוציף עוד כמה נתונים עגומים. נכון לשנה, לסוף שנת 2018, 70,000 פלסטינים מקימים קהילה בבריסל, 70% מהם, כלומר 50,000, אלו עזתים שברחו מעזה. Mm-hmm. אחת מהצעירים האלה גם מתמודדת לפרלמנט בבריסל, לא יאומן. כ-20,000 אקדמאים פלסטינים מדי שנה, בשנים האחרונות, מסיימים את הלימודים, נזרקים למעגל האבטלה. עוד אפשר לומר מעזה כ-200... שזה מצדיק את ההגירה השלילית החוצה מהרצועה, אפשר רק להבין אותם. להוסיף עוד מספר עגום, כ-200 מקטועי אגפיים של תהלוכות השיבה ברצועה, בעיקר קטועי רגליים, כ-200 מקטועי אגפיים אינם זוכים לשום טיפול, חלקם טופלו עזרה ראשונה, בודדים נשלחו לטורקיה להרכיב פרוטזות, המצב ברצועת עזה מחפיר לחלוטין, אני לא יודע לאיזה עוד תהומות יכולה עזה להגיע, ובעיקר תחת שלטון החמאס. הימים הבאים עוד יספרו לנו, אנחנו אולי לפני סרב נוסף. כן, נתונים עצובים מאוד, ואנחנו רואים גם את חידוש הירי עכשיו מהרצועה. ברוך, תודה. הממשלה אישרה פה אחד את מינויו של השר גלעד ארדן לתפקיד שגריר ישראל באום ובארצות הברית, ובמקביל את מינויו של חבר הכנסת אופיר אקוניס לשר לשיתוף פעולה אזורי. ארדן אמר בישיבת הממשלה, זה רגע מאוד מרגש עבורי, אני נפרד מכם היום, אבל באופן זמני. הנה. אני רואה, ראש הממשלה, כפי שהגדרת, את המאבק באנטישמיות והשנאה כנושא מרכזי בשליחותי, הן באום והן בארצות הברית. בשנים הבאות צפויים לנו גם אתגרים מדיניים מורכבים. הצורך להגן על זכותנו להכיל את ריבונותנו על מולדת אבותינו, והמלחמה בהסתה ובגילויי השנאה ליהודים ולמדינת ישראל, האנטישמיות הישנה והאנטישמיות החדשה. נאחל לו בהצלחה. עכשיו אנחנו רוצים לעבור לסין, שם בניגוד לישראל הצליחו להשתלט על התפרצות נגיף הקורונה ולחזור כמעט לשגרה מלאה. שלום לאנטון אולשבנג, ישראלי שמתגורר בשנחאי, ערב טוב ולילה טוב לך. שלום רב, ערב טוב. כן, אצלכם כבר לילה, הייתי שמחה לשמוע קצת איך נראים החיים שלכם שם בסין אחרי התפרצות נגיף הקורונה, למעשה סוג של השתלטות על הנגיף. ההשתלטות על הנגיף כבר התרחשה באפריל, לא השתלטות מוחלטת, אבל אנחנו חזרנו למשרד באמצע אפריל, חזרה למשרדים, כשחזרנו למשרדים אז היה כמובן עם מסכות, עכשיו כבר אף אחד לא לובש מסכות בשום מקום, חוץ מפה בשנחאי, חוץ מבמטרו, אבל למשל במשרד, מגיע למשרד, אנשים כבר לא מקפידים, בטח של ריחוק חברתי, אין צורך, זה כבר כאילו מין שבועיים, חודשיים כזה של חזרה לשגרה, שלאט לאט המסכות והבדיקות חום, וזה לאט לאט באופן הדתי ירד, וכן, ממש חיים כרגע. חברי הסינים שכחו בכלל שהייתה קורונה, זה כבר לא שיחת היום. מדהים, מדהים. תנסה להסביר לנו איך בעצם הממשלה שם הצליחה להשתלט על הנגיף. אני מניחה שאתה עוקב אחרי החדשות כאן בישראל ורואה מה קורה עם ההתפרצות הנוספת, עם הגל השני למעשה של נגיף הקורונה. מה ישראל יכולה ללמוד מהסינים? מה אנחנו עושים לא נכון? קטונתי מלהגיד מה ישראל עושים לא נכון, אבל אני חושב שמה שהסינים כן עשו נכון, אני חושב שזה שילוב של כמה דברים. קודם כל זה שילוב טכנולוגי, משמעת של של העם וגם קמפיין מדיה של הממשלה, שילוב של כמה דברים. הקמפיין מדיה של הממשלה זה ש ממש בכל מקום אחרי שחזרנו לשגרה אז היו כזה שלטים של לשים מסכות, בדיקות חום, להקפיד על כל ההוראות. קיבלת סמסים כל יום, אתה מקבל הודעת סמס מהממשלה בטלפון, שאומרת לך שכאילו תקופת מעבר, שנגמר, שכאילו לאט חוזרים לשגרה, אבל עדיין צריך להקפיד על כל הכללי זהירות. זה אחד. הדבר שני זה כמובן שהאנשים מקפידו על זה באמת, כאילו, האמת היא שעד עכשיו יש הרבה, למרות שלא צריך ללבוש מסכות,
אבל עדיין ברחוב מלא אנשים לובשים מסכות, זה פשוט, לא יודע, אולי הסינים אוהבים ללבוש מסכות, אבל אין צורך, אבל אנשים עדיין לובשים, זה מין כזה חשש, אולי זה פרנויה, אולי זה פשוט משמעת מוגברת. וגם יש שיטה מאוד מתוחכמת של הממשלה בעצם עם איזשהו צ'יפ, נכון? שכל אחד מכם מסתובב איתו ברקוד כזה בטלפון שאומר לכל מקום שאתם רוצים להיכנס, האם אתם רשאים או לא, נכון? כולם פה משתמשים או Alipay או WeChat, שני האפליקציות החשובות שלכולם בסין יש אותם. עכשיו, בכל אפליקציה כזאת יש לך QR code, שזה יש לו שלושה צבעים, ירוק, צהוב ואדום. ירוק זה אומר שיש הרבה מקומות, עכשיו זה כבר לא כזה בודקים, אבל כמו שאמרתי שהתחלנו לחזור לשגרה באפריל, אז לכל מקום שהיית נכנס אליו, למטרו, למשרד, לעבודה, לבנק, אם יש כזה בכניסה שומר, אתה מראה את הקוד שלך, הוא ירוק, ישר אתה נכנס, אז זה גם מאוד מהיר כזה. אם זה עכשיו, אם נגיד אתה נמצא ליד מישהו שיש לו חשש לקורונה, אז הקוד יכול להשתנות לצהוב, ואם לך יש חשש לקורונה, אז זה משתנה לאדום. מדהים, מדהים שיכולתם ככה לחזור כל כך מהר לשגרה, ואולי זה היה יתרונות של לגור תחת משטר כזה, שבו לא אומרים לך אם מותר לך לבצע איכון טלפוני או אסור, אלא פשוט מבצעים את האיכון. אנטון אלשבנג, משנגחאי, תודה רבה, נשמח להמשיך להתעדכן איתך בהמשך, תודה. תודה לכם, להתראות. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ואנחנו רוצים עכשיו להתעדכן איתך הלל, כאמור מגיעות תגובות מבכירים בממשל האיראני על ההפצצות בשבועות האחרונים במתחם הגרעין. אז תאונות מסתוריות שבעצם קורות בכל מיני מתקנים באיראן, וכרגע בכיר איראני מתייחס לאיזשהו אירוע פיצוץ מרכזי שקורה בעיר נתנז, הוא בעצם אומר שאותו פיצוץ שהם הפנו אצבע מאשימה כלפי ישראל, בין אם מתקפת סייבר ובין אם אמצעים אחרים, שוב פעם חשוב לציין, אצבע מאשימה של איראנים, אין איזה שום אינדיקציה או הוכחות, בעצם גרם לנזק משמעותי שיעכב את קצב ייצור הצנטרפוגות, וגם דובר האנרגיה האטומית באיראן בעצם אומר שחלק מאותו אזור בו אירע הפיצוץ נהרס כליל וחלק נפגע, זה בהחלט דיווח משמעותי שבכירים משלטון האייתולות באיראן בעצם מתייחסים לראשונה לאותם דברים אחרי שהם האשימו את מדינת ישראל בכך. מעניין מאוד, הלל, תודה רבה על העדכון הזה. אנחנו לעניין הבא, בעקבות המהלך של הנשיא טראמפ להסיר את החסינות של הרשתות החברתיות מתביעה על תוכן גולשים, החליטו בארגון שורת הדין להגיש תביעת ענק של ישראלים נפגעי טרור נגד חברת פייסבוק. מצטרפת אלינו עורכת הדין ניצנה דרשן לייטנר, מייסדת שורת הדין. שלום, ערב טוב. ערב טוב. בעצם זיהיתם פרצה שמאפשרת לכם להגיש תביעה נגד פייסבוק. נכון, אנחנו כולנו יודעים שגל הפיגועים האחרון, גל הסכינאות, נוצר והוסט על ידי פוסטים במדיה החברתית, שארגוני טרור פשוט באים, פועלים, מסיתים, מתסיסים אנשים פלסטינים לבצע פיגועי טרור. כולנו יודעים את השם. כלומר, מעלים בחופשיות סרטונים בלי שפייסבוק מצנזרת, בלי שפייסבוק מורידה. נכון. כשמהצד השני, אגב, פייסבוק מצנזרת חופשי תכנים של אנשי ימין. ראינו רק השבוע את המחאה של אראל סגל ושמעון ריקלין על הצנזור של התכנים שלהם ברשת פייסבוק. ומהצד השני, רוח גבית לפוסטים המסיתים לטרור. לגמרי. והיו פניות מממשלת ישראל לפייסבוק להסיר את ההסתה הזאת, אבל פייסבוק סרבו, משום שהם ידעו שהם חסינים לפי החוק בארצות הברית. חוק שמעניק להם חסינות מוחלטת, לא רואה אותם בחזקת מפרסם, והם יכולים לשים כל תוכן שהוא מבלי למצוא אחראים. אבל מה לעשות שיש אחראים לפיגועים האלה? פייסבוק באמת אחראית. הפיגוע של הלל אריאל, הילדה בת ה-13 שנרצחה במיטתה, כן. עם מפגע שהחזיק סכין וב-17 דקירות הביא אותה למותה. בפיגוע הזה בא המחבל ואמר שהוא קרא בפייסבוק פוסטים שמתססים נגד חיילי צהל,
הוסט על ידי חמאס לבוא ולבצע, על ידי הפתח לבוא ולבצע פיגועים. נוראי. בסופו של דבר הוא בא ואמר, כן, לכל אחד יש זכות למוות, ואני נוטלת את הזכות הזאת. ועכשיו מה, אתם בארגון מתכוונים לייצג משפחות של נפגעי טרור ולתבוע את פייסבוק בבית משפט ישראלי-אמריקאי? לא, האזרחים אמריקאים שנפגעו כאן, הם יכולים להיות יהודים, ישראלים, באשר הם, יכולים להגיש תביעה בהתבסס על חוק בארצות הברית, Anti-Terrorism Act, חוק שאוסר סיוע לטרור, בדיוק מה שפייסבוק עושה. ואת החוק הזה אנחנו משמשים בו, מגישים תביעת ענק כנגד פייסבוק, כי אתה, ברגע שמשתנה החוק ואין כבר יותר חסנות לפייסבוק, היא לא תוכל להסתתר תחת ההגנה הזו, היא לא תוכל לבוא ולהגיד, אני, לפי שיקול דעתי, יכולה להסיר או לא יכולה להסיר, היא תימצא אחראית והיא תצטרך לשנות את המדיניות שלה. יהיה אפס סבלנות לטרור בפלטפורמה של פייסבוק, וגם של הרשתות החברתיות האחרות. זה גם טוויטר, זה גם גוגל. תארי לעצמך את דאש ללא יוטיוב, למשל. נכון. מי היה מכיר אותו בכלל? למי היה אכפת ללא הסרטונים המבעיתים האלה, המזוויעים האלה של עריפת הראשים? שאגב, הטרור הזה הוא יותר גרוע ממה שקורה בשטח, כי ההפחדה הזו היא זו שנותנת רוח גבית לאותם ארגוני טרור. ואז הם נופלים שדודים אחד-אחד כנגד דאש. תראי את הפיגוע בבריסל ובפריז, שכולו תוכנן ואורגן בטוויטר. הם היו אותם מחבלים, הם היו אותם חוליות, אחד בפריז, אחד בבריסל. ובסדר הפיגועים האלה. אגב, גם בוקו חרם היה משתמש בטוויטר כדי להעלות ציוצים בלייב לפיגועי טרור שמבצעים באפריקה. לבוא ולהראות פיגועי רעבה, לגמרי ככה. אז איך ייתכן שחברות אמריקאיות יאסרו בשום פנים ואופן, ויהיה באיסור מוחלט להם לתת כל סיוע, כל שירות לארגון טרור, תנסי למשל בנק אמריקאי, הוא יפתח חשבון בנק לחמאס, או לחיזבאללה, או לנסראללה, אין דבר כזה. אבל הרשתות החברתיות, טוויטר, פייסבוק, גוגל, הם פשוט נהנות מחסינות מוחלטת, והם אומרים, אנחנו אדוני העם, אנחנו הממשלה, אנחנו יכולים לעשות מה שברצוננו. בא טראמפ ואמר, לא עוד. כשאתם מזמינים משפחות נפגעות טרור לפנות אליכם, אתם פונים אליהן ישירות? אז התביעה כבר מתגבשת. הקורבנות הם קורבנות טרור מהשנים האחרונות. אנשים שפשוט הלכו לתומם ברחובות ונדקרו בדקירות סכין, על ידי מה שנקרא מחבל בודד, שאנחנו כבר יש לנו פסיקה שאומרת שאין דבר כזה מחבל בודד, שמאחורי כל מחבל עומד ארגון טרור, ואנחנו רואים שאותו ארגון טרור באמת עשה שימוש בפייסבוק. פייסבוק זה הפלטפורמה הכי פופולרית של הפלסטינים בגדה ובעזה, ואנחנו רואים באמת שכל פיגוע טרור מתחיל בסופו של דבר בהסתה במדיה החברתית, כי אין להם כבר דרכים אחרות להתקשר זה עם זה. אין ספק, וכל כך אני אומרת לך את זה בכל פעם שאת מגיעה אלינו, ואני אמשיך לומר, אתם עושים עבודה מדהימה, ורק תמשיכי. ניצנה, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה, ניצנה. האם שוטרים במשטרת ישראל מפרים בעצמם את הנחיות הקורונה? ניצב משנה מירי פלד, עד לאחרונה סגנית מפקדת מרחב ירקון במשטרה, והיום מפקדת במכללה לשוטרים, עירכה אתמול בביתה שבהרצליה מסיבת סיום תיכון לאחד מילדיה, בהשתתפות עשרות תלמידים מבית הספר שבו לומד בנה. מעדויות השכנים ותיעוד האירוע עולה כי מרבית החוגגים היו ללא מסכות בניגוד לתקנות החירום, ולא שמרו על מרחק אחד מהשני. ערב טוב לאלעד צדיק, חבר מועצת הרצליה, תושב השכונה. שלום, ערב טוב. אתה תושב השכונה שבו אנחנו מתקשים לשמוע אותך, אם תוכל להחליש קצת את הטלוויזיה. אתה מצליח לשמוע אותנו? אוקיי, אנחנו מתקשים פה בסאונד, אז אנחנו רק נעדכן שמהמשטרה נמסר בתגובה. אוקיי, אנחנו נצא עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, ועכשיו אנחנו עם הסיפור המדאיג הבא. משפחה של 8 נפשות, זוג הורים ו6 ילדים, מתגוררת באוהל, סוכה, אם תרצו, מחוץ למשרדי הרווחה ברמת השרון, כי חברת עמידר לקחה להם את הדירה. אב המשפחה נמצא איתנו עכשיו, ישראל לוי. שלום, ערב טוב. מה שלומך?
אנחנו בסדר, ספר לנו מה שלומכם, איך הגעתם למצב שאתם ישנים בסוג של אוהל? זה ככה סיפור די ארוך, נמשך כבר 11 שנים. אנחנו ממתינים לדיור ציבורי. אנחנו 11 שנים במקום הראשון שממתינים לדיור ציבורי ממשרד השיכון וחברת עמידר. לפני 5.5 שנים חתמנו על חוזה מול חברת עמידר על איזשהו בית שהם הציעו לנו בעצם. אחרי שחתמנו, הם טענו שהייתה טעות אנוש. ואז הם אמרו, סליחה, אנחנו התבלבלנו, הייתה פה טעות, הבית הזה לא מגיע לכם. אני כמובן הסכמתי כשראיתי, אחרי יומיים הם פונים, הם אומרים, זה טעות אנוש. מאז הם הבטיחו שבמהרה הם יסדרו והכל. טעות אנוש במה? ומגרשים אתכם מהדירה? כן, כאילו לפני 5.5 שנים הם פשוט גירשו אותנו מהדירה אחרי שנכנסנו. וכמה זמן כבר אתם מתגוררים באוהל? באוהל כרגע אנחנו מיום ראשון שעבר. מקלחת, שירותים, אוכל, מה אתם עושים? אתה שם עם 6 ילדים קטנים. נכון. מקלחות אין פה, אנחנו ככה מתפצלים. אשתי הולכת לחברות, התושבים כמובן, שמי התושבים ברמת שרון זה משהו אחר, הם עוזרים. אין ספק, אבל מעבר לזה אני יכול להגיד לך שאני לשירותים לא יכולתי להיכנס אפילו במשרדים של הרווחה 6 ימים. פשוט הם לא הרשו, אז אני לא יודע, כבוד האדם גם נרמס, חוץ מהזכות כמובן להפגין על עוול שנעשה לי. הבטחה וחתימה, כאילו אני לא רואה היום אף בן אדם חותם על חוזה ומתחרט אחרי יומיים, כאילו כלום לא קרה, בלי שום חלופה, בלי שום כלום. אז קודם כל, פשוט קשה לראות את התמונות ואת המצב שאליו הגעתם, אבל מה אומרים לכם ישראל שם בעמידר, ברשויות הרווחה? מה התשובות שאתם מקבלים? אני האמת לא מקבל כרגע, את רואה, המציאות היא שאנחנו פה, אחרי 5 ימים שהיינו בלי חשמל, מים יש לי פה מהצינור כיבוי, אז גם אם יש איזושהי תשובה, ואני פה, אז לא נראה לי שיש איזה, אז את רואה ששום דבר לא זז, זה כבר היום השמיני שאף אחד כאילו, אתה לא רואה שום פתרון באופק. זהו. חוץ מעוד הפעם, העניין ש... באמת, כאילו, חוץ מהתושבים לא היה פה שום עזרה ושום מענות מאף אחד. זהו, אין לי מה להוסיף, אני לא יודע. מקווה שהמצב הזה ייגמר כמה שיותר מהר. כן, נקווה באמת, ואנחנו ננסה, כאמור, להעלות את האייטם הזה גם אצלנו באתר ובפייסבוק, כדי שאנשים ורשויות הרווחה יתעוררו. ישראל לוי, תודה רבה לך על הרעיון הזה, תודה. תודה רבה לכם, תודה. וזוהי תגובת עמידר, אנו מלווים את המשפחה ומבינים את צורכיה, כך בשיתוף העירייה איתרנו עבורם דירה מרווחת בסחירות, וזאת עד למועד בו תתפנה דירת קבע המתאימה עבורם במאגר הדיור הציבורי, שאינו כידוע, מוגבל מאוד. להפתעתנו, לאחר אישורם ומתן ערבות מצד המדינה לסחירת הדירה, המשפחה חזרה בה. נדגיש כי המשפחה זכאית לסיוע בשכר דירה בגובה 3,900 שקלים מדי חודש, וממוקמת ראשונה בתור לדירה, אולם כאמור, בשלב זה לא קיימת דירה פנויה מתאימה בעיר רמת השרון. פלישה לדירה למרות הנסיבות המצערות היא עבירה לחוק, וחשוב להעביר שדירות קרקע כמו הדירה שאליה פלשה המשפחה משוריינות לנכים רתוקים הזכאים לדיור ציבורי וממתינים לתורם לקבלת דירת קבע. נמשיך לעמוד לרשותם ככל שידרש, ונבהיר כי ההצעה לדירה ששכרנו עבורם בשוק החופשי באמצעות שימוש כספי הסיוע בשכר דירה להם זכאים עומדת בעינה. סיפור קשה. אנחנו עוברים לעניין הבא, נושא הלומי הקרב בצהל לא יורד מהכותרות ואסור שירד מסדר היום. בימים אלו מוקם כפר שיקומי ללומי הקרב ובו כלבייה טיפולית שתסייע לפצועי הנפש. נמצא איתנו גלעד לוסטיק, יושב ראש ועד לא מפקירים פצועים בשטח. שלום, ערב טוב. מאיפה הגיע הרעיון בעצם להקים כפר שיקומי ללומי קרב? תראה, שהקמנו את העמותה לפני בערך 4 שנים, שי קוזלובסקי, רב סרן שהוא הלום קרב בעצמו, שהקים את העמותה. המטרה שלנו הייתה לטפל בעצם בהלומי קרב, בפצועים השקופים.
אותם נכי צה"ל שאת לא רואה עליהם, שאין עליהם כיסא גלגלים ושהם לא צולים, או שאין פגיעה נראית לעין ויש פגיעה שקופה. כיום בארץ אין טיפול להלומי קרב. יש ליווי, יש העלאת מודעות, אף אחד לא מטפל, לא יודעים איך לטפל. אנחנו הבנו בעצם שאנחנו צריכים לבוא עם שיטות טיפול חדשות. עשינו מחקר מאוד מקיף בארצות הברית ובעולם, וראינו שבעולם כלבים משמשים אמצעי טיפול מאוד מועדף להלומי קרב, וזה אחד הדברים שהכי מוכחים שיכול לעזור. ובעצם מתוך הכוונה הזאת החלטנו להקים כפר טיפולי, שתופר חליפה אישית לכל הלום קרב, שהבסיס של זה בעצם הטיפול בכלבים, שזה הטיפול המרכזי שאנחנו משיקים. כשיש משהו קצת מכעיס בעובדה שלא צהל או לא המדינה היא זו שדואגת להלומי הקרב, אלא ארגונים פרטיים כמו לא מפקירים פצועים בשטח. זה נכון, וכנראה שאם היה טיפול ומענה לא היינו צריכים להיות כאן, ולא היינו צריכים להקים את המערך הזה, ויש לנו עשרות מתנדבים ועשרות אנשים שעוזרים ותורמים לנו ביומיום. והלוואי שהיה גוף באמת ממשלתי שלוקח את זה על עצמו, כי בסוף זה חיילים שכמוני שהיו בלבנון, במלחמות, שירתו ביחידות קרביות, ובסוף נמצאים מול שוקת שבורה ולא יודעים מה לעשות, ולכן קמים גופים שנאלצים להיכנס בעצם בפערים האלה שקיימים לצערנו. ומאיפה גייסתם את הכספים? מאיפה הגיע המימון לפרויקט הזה? אז הכל מתרומות, הכל מתרומות של אנשים פרטיים. עשינו לפני שנה ערב בעצם השקה של כל הפעילות שלנו, של תחילת הפעילות של הכפר הטיפולי. עשינו ערב התרמה, עשינו במועדון הזאפה בתל אביב. היום בתקופת הקורונה אנחנו פחות עושים ערבי התרמה, אז אנחנו יוצאים היום בקמפיין גיוס המונים. בעצם מתוך כוונה להקים את הכפר הטיפולי. התחלנו כבר הרבה פעילות באתר שלנו של עבודה עם כלבים, אנחנו מטפלים בכ-100 הלומי קרב, והשאיפה היא באמת להתרחב ולהציע את השירות הזה לכמה שיותר אנשים שהם היום חסרי מענה, ואנחנו רואים מקרים, אנחנו רואים גם מקרים של גיבורי ישראל, ואנחנו מלווים אנשים שהם ממקומות שונים, שהם מכירים אותם, חלקם מוכרים יותר וחלקם מוכרים פחות, שהם במצב קשה מאוד, שהם לא מתפקדים, שהם לא עובדים, שהם לא מתקשרים, והמענה היחיד שלהם זה בעצם משפוזים או תרופות פסיכיאטריות של לא עושות כלום חוץ מלהקפיא את המצב. מאיפה באמת הבאתם את אותם הכלבים? אז אנחנו כיום עובדים עם כלבנים שאנחנו מביאים בחוץ. הכוונה, חלק מהמטרה של הגיוס זה להביא כלבים ולהכשיר אותם. כלב שירות הוא כלב מאוד יקר. זה גם זנים מיוחדים וגם תהליך שהוא הכשרה שמאוד ארוך, ועולה המון כסף להביא כלבים. אז אנחנו כרגע נעזרים בכלבי שירות קיימים עם מטפלים שאנחנו בקשר איתם. כלבי שירות שמה, שיצאו לפנסיה, מה שנקרא? לא, לא, לא. כלבי שירות שמטפלים שמוכשרים לטפל ב-PTSD, באלם קרב, כן. בעצם שמוכשרו לזה, וזה מה שהם יודעים לעשות. יש לנו גם כלבים של ליווי רגשי, שזה בעצם עוזרים לאלום להתמודד עם ההשפעות של התופעה. פחות עוזרים לו להתקדם, אבל יותר עוזרים לו להתמודד עם הקשיים היומיומיים. כשמה באמת, למה בעצם להקים כפר, למה, מה המשמעות של לעשות את זה באזור שהוא תחום, מגודר, שעוברים איזשהו תהליך ביחד? אז קודם כל, חשוב שיהיה מקום שאנשים יודעים שצריך להגיע אליו. שאם יש לך מצב קשה, אתה יודע לאן להגיע. יש לך מקום, כמו שאתה חולה, אתה הולך לבית חולים, אתה הולך לדואר כדי לקחת את הדואר שלך, יהיה מרכז שיכיל סל של טיפולים. אנחנו גם דיברנו בעצם, כמו שאמרתי בהתחלה, הכפר יכיל, יתפור חליפת טיפולים מותאמת לכל הלום קרב, כי בעצם יש הצרכים מאוד שונים. הליבה כן תהיה הכלבייה, כמו שאמרנו, אבל הרעיון הוא בעצם לתת מקום שללומי קרב יהיה מקום להגיע, יהיה להם מקום של עזרה ראשונה, ומקום שיכול לעזור להם גם להשתלב בחיים, וגם בעצם להתמודד עם הקשיים היומיומיים. מה הדברים שאתה שומע מאנשים שפיקדת עליהם, ששירתת לצידם, בתהליך הזה שהם עוברים מול צהל, בטיפול בעצם, בפציעות הנפשיות שלהם? תראי, תסכול רב. יש פה, אתה מתמודד עם שני דברים שונים. פעם אחת אתה צריך להתמודד עם הבושה. תראי, אני הייתי גולנצ'יק. אתה חייל, אתה לוחם, היינו בלבנון. לבוא ולהגיד, אני פצוע נפש, אני לא ישן בלילה, יש לי סיוטים, זה דבר שהוא מאוד קשה. שכבר עשית את הצעד הזה והתמודדת עם הדבר הזה ופנית לעולם ואמרת אני צריך עזרה, אז אומרים לך לא, אתה מרמה, אתה מתחזה. אתה צריך לעבור ועדות כדי לקבל אישורים. וכבר שהגעת לכל התהליך הזה והצלחת לקבל משהו, אז אין גם טיפול. אז אתה יכול לקבל קנאביס רפואי שמקל על הסימפטומים, ואתה יכול במידה שאתה בהתקף להיות מאושפז. אין משהו שאומרים, אנחנו נעזור לך לשקם אותך, אנחנו ניקח אותך ונעזור לך להשתלב, למצוא עבודה, זוגיות. אין את המקום הזה. וניסיתם באמת לדבר עם משרד הביטחון, לקבל איזה סוג של מימון, כי אני מניחה שגם אחרי שתגייסו את המימון, להקים את הכפר הזה, תצטרכו מימון להמשיך לתפעל אותו, לעזור לכל אותם אנשים. אז נכון, אז קודם כל אנחנו נצטרך כנראה מימון בהמשך, כדי להמשיך גם את הבנייה של שארית הכפר, וגם בשביל התפעול השוטף. לצערי, הרבה גופים מוסדיים, נקרא להם, בלי להזכיר שמות, זה סוג של ביצה ותרנגולת. קודם תראו שזה מוכח, ושיש איזשהו מספרים שאפשר להסתכל, למרות שיש כמות של נתונים בעולם גדולה שתומכת בזה. קודם תראו לנו שזה עובד בארץ, קודם תראו לנו שזה מצליח, ואז אנחנו נעשה מימון. זה מין סוג של סטארט-אפ שעובד הפוך. קודם תצליחו, ואז נגייס כסף.
אז לצערי אנחנו נאלצים לפנות באמת לאנשים, לגייס כסף, מימון המונים, אנחנו פונים לתורמים וחברות. והנגישות לכל אותם הלומי קרב, את זה יש לכם ממשרד הביטחון? כלומר, איך תגיעו לאותם אנשים? אז הלומי קרב בינתיים מגיעים אלינו. אנחנו, מהרבה פעילויות שאנחנו עושים, אנחנו עושים הרבה ימים מרוכזים, אנחנו עושים הרבה פעילות גם בפייסבוק וגם בקרב קבוצות של, את יודעת, כל מיני, יש קבוצה היום של נורא גדולה שיצאה לתקשורת של 20 שנה ליציאה מלבנון. כן. המון סיפורים שם, המון אנשים שם שבעצם יוצאים מהארון ובעצם מדברים על הפציעה שלהם, מדברים על הכאב שלהם, מגיעים אלינו, שומעים אותנו. המייסד של העמותה, שי, בעצם הסדרה, בשבילה גיבורים עפים, נעשתה על דמות שלו, של הלום הקרב. מעניין. אז גם הצוות של הסדרה נרתם, והם עזרו לנו עכשיו בסרטון ובקמפיין גיוס, אנחנו בעצם... אז כדברים האלה בעצם גורמים להלומי קרב לראות את זה ולחפש את לא מפקירים פצועים בשטח בפייסבוק, באינטרנט, ולהגיע אלינו, וכיום אנחנו מצב שמגיעים אלינו, ואנחנו צריכים... אז מי שרוצה לתרום, איך הוא עושה את זה, איך מוצאים את זה? פייסבוק, לא מפקירים פצועים בשטח, או להיכנס ל-JGIV, לא מפקירים פצועים בשטח, נורא פשוט. נורא פשוט וחשוב שאנשים יתרמו. גלעד לוסטיג, יושב ראש ועד לא מפקירים פצועים בשטח, תודה רבה לכם. תודה רבה לכם. שיהיה בהצלחה עם הפרויקט החשוב תודה. הזה. תודה. תודה רבה. זהו, אנחנו סיימנו מיד אחרינו הפטריוטים עם ינון מגל ובעשר האולפן הפתוח עם בועז גולן. המשך צפייה נעימה ולהתראות.